שלום לכולם וברוכים השבים לתוכנית של הליצן והעקרב, תוכנית בה אנחנו מסתכלים ומתחקים אחרי התנועות הגדולות בשוק בעזרת עצמאות תודעתית, כנות רדיקלית ותנועה הוליסטית, עובדים בעיקר עם הגרפים ומזיזים הצידה את כל ההסחות דעת ומתרכזים בנתונים ובמספרים. כמובן שאנחנו לא יוצאים פיננסים ויש לנו כאן מה שנקרא Experimental Technical Analysis. בגדול הדבר הזה יהיה היום פרק עם הרבה מידע מאוד ג'וסי ומאוד מאוד פונקציונלי לאנשים שבאמת מתעסקים בגרפים. יהיה גם מעניין למי שלא מתעסק בגרפים לשבת ולשמוע ולראות, כי ככל שאתם תסתכלו ותעזו להסתכל יותר על הגרפים, אתם תבינו אותם יותר. כן, יהיו פה הסימונים שהולכים ליפול למי שלא נפלו לו עוד הסימונים, יש לנו הרבה מידע לחלוק, כיף שאנחנו כאן שוב ביחד איתי, הפעם גם השידור, אגב אני רוצה להתנצל בשם שתינו, שהאיכות של הצילום לא הייתה 100 של הגרפים, אז הפעם האיכות של הגרף אמורה להיות כמו שצריך. כן. כן, ויאללה איתי, מה שלומך, מה אתה אומר? בסדר, כיף להיות. חברים, עוד פרק של הקריפטו סייפר, והאמת שאני לא יודע מה איתך, תמיד מחדש זה כיף לי לצלם את הדברים האלה, אני די מתרגש מזה כל פעם מחדש, וזה מה שזה אומר אגב, זה מראה לנו שאנחנו עושים את הדבר הנכון, אתה מבין? זה אומר לנו שאנחנו במקום הנכון והכל מדויק, ואנחנו עושים כמו שצריך, ואנחנו כמו שגם הבטחנו ואמרנו, אנחנו כאן בשביל לתת ערך וידע, ואנחנו נמשיך לעשות את זה, כל עוד אגב זה גם ממשיך ועושה לנו טוב, וההתרגשות הזאת אני אוהב לראות אותה. בוודאי. Welcome to the Crypto Cypher Show. Honk honk, here we go. בוודאי, אני גם יוסיף שהסיבה שאנחנו עושים את זה, קודם כל אנחנו רוצים להיות בנתינה, אבל יש באמת את התמיכה גם לאיתי וגם לי יש את הקהילות שלנו, וזה נותן תמיכה וזה נותן הרבה מוטיבציה להביא את המידע הזה ככה פתוח לכולם, כי באמת בסופו של יום יש מקומות שאפשר להשיג דברים דומים אולי בחינם, אין הרבה, ולנו יש את הזווית הייחודית שלנו שמשלבת הוליסטיקה, ולכן זה מבורך שאנחנו יכולים לחלוק את זה ורוצים לחלוק את זה, וגם תומכים בנו שאנחנו חולקים את זה, אז המינימום שאפשר לעשות לכל מי שצופה, זה לייק, סאבסקרייב, תגובה, שיתוף אם אתם רוצים, וכמובן יש גם מעבר. אז טוב, בוא נתחיל, יאללה. אנחנו בגרפים, לך על זה. ואני רוצה לדבר על כל מיני אלמנטים, אנחנו עכשיו כרגע פתוחים על הגרף של ביטקוין ביומי עם אינדיקטור אחד פתוח, והאינדיקטור הוא נפח, אוקיי? ואני רוצה לשים דגש על משהו שאני חושב שהוא מאוד חשוב, אני יודע שהוא חשוב, ואני חייב להגיד שאני לא שמתי עליו דגש, ממש מספיק דגש בתקופה האחרונה, ואני חוזר לשים עליו דגש. ואני רוצה להראות לכם משהו מאוד מעניין. בעצם לא היה כסף חכם לשוק, בסדר? אתם רואים את הנפח הגדול הזה פה, אוקיי? בעצם את המוטיבציה הזאת, את הכסף החכם הזה שנמצא, אוקיי? אנחנו רואים שבעצם הייתה לנו נקודה אחת, שזה בעצם היה בתחתית פה, תחתית לבינתיים, ומאז אין כסף חכם בשוק, אוקיי? ואם אני אדייק את עצמי, אין כסף חכם בשוק שנכנס לקנות. כאילו אפשר אולי להגיד שפה היה איזה קטנה, אבל זה לא באמת, זה לא בפרופורציה בכלל, כאילו הנר הזה קטן באמת, ואנחנו יכולים לראות שגם כאן, בווליום האחרון שלנו, היומי היחסית יותר גדול, הוא גם לא היה כזה גדול, וגם הוא היה מחירה. עכשיו, אם אני אלך את זה ואני אשים אתכם בתלת יומי, אתם יכולים לראות, אוקיי, שבעצם, כאן היה לנו פה, אני הולך אתכם ל-2024, בפיק, היה לנו פה את הווליומים החיוביים, המשמעותיים האחרונים. מאז, עד היום, עברו 560 יום, הנפח, לא רק שהוא לא משמעותי, הוא יורד, עד אפילו ללא קיים. ועכשיו בשבועי אנחנו נוכל לראות למה אני מתכוון. אם אנחנו מסתכלים עכשיו, זה הפיק, בעצם הנפח של ההצתה פה ב-2024, ואחרי זה, שימו לב, אחרי זה, לא היה נפח קנייה משמעותי שהגיע. לא היה כסף חכם שרצה לקנות. בעצם היה לנו פה ב-2024, היה לנו את העלייה, ומה שקרה אחרי, אמנם ביטקוין עלה ב-13-14%,
אבל מה שקרה אחרי, הוא היה עם נפח רפאים. אתם יכולים לראות שההצתה פה הייתה עם נפח שהוא בערך שליש מהנפח שנתן לנו את ההצתה הראשונית, והוא עדיין עשה מהלך אצל ביטקוין, שהוא בערך בחצי מהפרופורציה. אז יש לנו פה כמה עשרות אחוזים פער בין הנפחים היחסיים, מה שמראה לי שזה ממש היה פייק, כל הדבר הזה, לא היה פה חיים באמת. אנחנו עוד לא, כאילו, תראו את הנפח הזה החיובי, ותראו את הנפח השני, אנחנו בעצם עוד לא בכלל ראינו את הכסף החכם נכנס באופן משמעותי לאורך זמן לשוק הזה, שנתיים כמעט. וכך מתקרבים לכמעט שנתיים, ואם אני אפילו אלך לדו שבועי, אז אם אתם תסתכלו, אוקיי, בדו שבועי, בסדר? אז אנחנו נגלה משהו עוד יותר מעניין. וזה חשוב עכשיו להבין ששוק הקריפטו, בוא נגיד 2022, אבל גם כאן, נגיד הקלאסטר הזה של 2021, אם אני אמתח ככה קו, אוקיי, אל תתבלבלו מכל הקשקושים, אתם יכולים לראות איפה הוא עובר, אני מוחק אותו ומסתיר את הכל. מ-2021, הכי מאוחר 2022, אנחנו בעצם לא הצלחנו לשבור את תקרת הזכוכית מבחינת נפח. פשוט לא הצלחנו, ואם אני אקח את זה לחודשי, זה יהיה מאוד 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 ברור, אוקיי? שמ-2022 הנפח בירידה, ואין, בוא נגיד אם אתם מסתכלים על החתך הזה, שאני שם עכשיו ורואים את הקו המקווקו, ואתם יכולים לראות שאנחנו, אחת לתקופה אנחנו עוברים אותו. אנחנו עוברים אותו, אם נלך אחורה, פה הייתה תקופה שלמה של חודשים רבים שאנחנו עוברים, ופה עוד חודשים, ופה עוד 2 חודשים, ופה עוד 3 חודשים. מהנקודה הזו ימינה, לא עברנו את הרף הזה פעם אחת. זה מאוד משמעותי, כי זה שם אותנו בקונטקסט, והנה בגרף דו חודשי, אתם רואים מגמת ירידה מובהקת, אוקיי? ואנחנו מדברים על ביטקוין, אנחנו לא מדברים על כאילו, אפילו איזה אלטקוין, וזה משהו שהוא מאוד משמעותי בעיניי, להבין שקודם כל השוק השתנה, שהיה לנו משהו ב-2021 שלא חזר על עצמו עוד, וזה בסדר להודות בזה, אנחנו כולנו כן באיזשהו מקום אמרנו, כן, זה יחזור על עצמו, זה. כרגע הדבר הזה מבחינת נפח לא באמת חזר על עצמו, ואנחנו נמצאים, זה רק גורם לנו להבין שאנחנו נמצאים בתקופה מאוד מבולבלת בשוק, בגלל שאם הנפח הוא נמוך, זה אומר שהנזילות היא נמוכה. ולכן היכולת שלנו בעצם להמריא בלי שאנחנו נתחיל לראות לפחות קווי נפח כאלה ירוקים, כמו הקו הזה פה, היא מאוד קטנה. כן, אני שם את הקוויות, שנגיד כאן יצאנו לדרך, פה היה טיפה יותר נפח, עם נפח יחסית קטן. בסדר? אבל זה היה כבר אחרי שהתחלנו מגמת עלייה. אבל מהתחתית אנחנו נצטרך לראות נפח כזה. אוקיי? שזה בערך פי 2 מהנפח הכי גבוה האחרון שהוא היה בכלל שלילי. בסדר? אז זה מבחינתי הנחת הבסיס לפרק שלנו היום, לפני שאני הולך לשלוף את התותחים הכבדים בעוד רגע ממש, למה קורה בשוק. השוק כרגע לא במצב טוב, כי אין בו כסף חכם אמיתי. אני אטען שמה שהולך לקרות בחצי שנה הקרובה, זה בעצם יהיה הזרז של הכסף החכם להיכנס, בין אם זה רגולציה, בין אם זה הפיילוטים, ואז ה-go live date של כל מיני מערכות, בלה בלה בלה, למרות שאני מזכיר שבעוד אנחנו מדברים על ה-DTCC וכל הדברים האלו, גם שה-ISO 20022 יצא לזה, לא באמת קרה משהו, בסדר? אז אני כן רוצה שאנשים יקחו בחשבון, שכל פעם שיש איזשהו תאריך, אפשר להגיד רבעון 2 קדימה, זה זמן שאנחנו לא יודעים מה יקרה. עכשיו אני רוצה להראות, נקרא לזה את התותחים הכבדים, בשביל זה אני אקח גרף. בוא נמחוק את כל, זה לא צריך, כי יש לי אינדיקטור עכשיו, ואני אשלוף את האינדיקטור גמטריה המשודרג שלי, אני מזכיר, זה זמין לחברי שתי הקהילות בעצם, של איתי ושלי, ועכשיו מה שעשיתי זה אני פתחתי את האינדיקטור הכפול. מה זה אומר? האינדיקטור הזה, אינדיקטור שאני בניתי, והוא עכשיו 2 אינדיקטורים. יש את האינדיקטור המקורי, שהוא רק הליקויים המלאים, אוקיי? ואנחנו עושים גם אנליזה אזוטרית, אסטרולוגית, אלטרנטיבית, שהיא בינתיים האינדיקציה הכי טובה שלי לפחות למה הולך לקרות.
והוספתי אינדיקטור משנה שבעצם מעלה על הגרף את כל המשניים, את כל הליקויים המשניים הקטנים. ואנחנו הולכים ללמוד בעצם, בעזרת שתי סייקלים מהעבר, מה יכול לקרות ממש ממש בקרוב. עכשיו, אני מזכיר שהתזת בסיס שלנו, ושוב, אנחנו מרחבנו על זה פרקים קודמים, אבל בגדול, שאם יש ליקוי שמש מלא, בלי ליקוי ירח מלא לאחריו, אנחנו נכנסים למחזור שמש, ובתקופה הזאת יש את העליות הכי גדולות של השוק. עכשיו אני רוצה, כדי לתת לזה עוד יותר עוצמה, לעבור לגרף שבועי, כי בגרף שבועי זה ממש ממש רואים עוד יותר את הדיוק. אז כאן היינו במחזור שמש, ואני רוצה עכשיו לשים דגש על חלק חדש באנליזה, אוקיי? שהחלק הזה באנליזה הוא משלב את הליקויי ביניים, אוקיי? עכשיו מה היה לנו? היה לנו בעצם עלייה לתוך הליקוי, כמו שאנחנו מלמדים, דשדוש, היה לנו יציאה, ירידה, ואז כאן מהליקוי המשני התחילה עוד עלייה. אז הליקויים המשניים בתוך אותו הצבע, מה שנקרא, בתוך מחזור שמש, הליקויי שמש הקטנים הם גם. עכשיו כאן לצורך העניין זאת חריגה שהייתה, אתם תראו תכף עוד מחזור, אממה, איזה יופי, גם אם הייתם קונים כאן, השייק-אוט שהיה, עד שחזרתם לבריק איבן זה לקח חודש, ובסופו של יום היה לכם מהלך של 130%, אז לא הפסדתם והחלתם לסמוך על הכיוון, כי בסוף זה בין שני ליקויים גדולים. בואו נראה את המחזור השני, שזה יכול להיות יותר דומה למה שיהיה לנו עכשיו. היה לנו בעצם את העלייה לתוך הליקוי כצפוי, זה יעני, תחשבו על זה כמו העלייה לתוך חודש אוגוסט, מה שהולך לקרות אולי השנה, דשדוש וירידה ספטמבר-אוקטובר, אוקיי? ואז יש לנו את הליקוי הקטן הזה כאן, שסימן לנו עלייה, בלק סואן, השווינו פערים, ושימו לב מתי יצאנו לדרך, שהגענו לליקוי הקטן הבא. אוקיי, אז היה לנו, הליקוי הקטן זה טרייד, זה לא חייב להיות עכשיו המהלך מכאן עד הסוף של הטרנד של הליקויים, אבל תראו איזה יופי, הוא סימן לנו על טרייד של רווח, של 40% בביטקוין. כאילו הליקוי הגיע, לא תגידו אני ממציא, הליקוי הגיע, הליקוי שיש מחזור, בום, טרייד. טרייד, כאילו קל, תראו מה היה לכם פה, הליקוי הגיע, בום, טרייד. 35%. כאילו, אז יש לנו פה swinging opportunities במינימום, אוקיי? במינימום. כמובן שזה עדיין בתוך הקונטקסט הכללי יותר, אוקיי? וכאן תראו לדוגמה, מחזור שמש, עזבו שנייה, עלינו לתוך הליקוי כצפוי, כן? שום דבר לא משתנה במקרו, מי שלא יודע עוד לסטטיסטיקה, כבר דיברתי על זה הרבה, אני אדבר על זה בפרק תוכנית יציאה 3.0 שעולה ליוטיוב, אבל גם כאן, אם אני אעביר את זה ליומי, זה עוד יותר יהיה ברור, שביום של הליקוי התחיל הפעם 68%, אז היה דשדוש, ואז היה יציאה לתוך הליקוי כצפוי, בסדר? אז אם אני עכשיו לוקח את זה, הנה גם כאן, תראה איתי, זה מטורף, הליקוי המשני, סימן בדיוק מתי מגיע הפעם, כאילו, כי אנחנו יודעים שאחרי הליקוי האחרון בליקוי שמש, בממוצע אנחנו כן עולים לקראת הליקוי ירח הראשון של המחזור של הירידות, אבל עדיין יש איזה latency מסוים לפעמים, והנה זה היה ההצתה, טרייד מפחיד, 60%, כאילו אם רק הייתי מקשיב לעצמי, מה שתקרא, אז עכשיו אנחנו הולכים להקשיב לעצמנו, מה זה אומר, בסדר? ותכף אני אפנה לך את הבמה, ואז נעבור על סרטונים כזה טכניים בסוף, שלפי מה שאני מבין עד כה, מהבסיס של התזה שלי, ומה שדיברנו גם עם הנפחים, עוד מעט תהיה לנו איזושהי הצתה לתוך הליקוי, כבר התחלנו, okay? כבר היה לנו פה 20%, אנחנו קוראים הצתה לתוך האזור הזה, אני קורא לו גם בגרף השני, ה-danger zone, מתחיל פה, אולי, אז זה אני לא אעבור על זה עכשיו, אבל יכולה להיות לנו היה פה, דשדוש וירידה, עכשיו פה, אולי אני כן אראה את זה, כי כן יש פה את כל האירועים רשומים, עכשיו תראו, זה החלון, אנחנו נמצאים תוך מה שאני קורא לו חלון קטליסטים ואסטרולוגיה חיובית, יש לנו הורדת ריבית של וורש, קווין וורש, יחד עם הירח המלא במאי שהוא נוטה להיות שורי, שמגיע תכף, קווין וורש הורדת ריבית, ועד יש את ההתחלה של הפיילוט, שאני לא סימנתי אותה, של ה-DT, סימנתי אותה, למה זה לא סומן? של הבלבולי מוח שלהם, שלדעתי זה יהיה sell the news, אז אפשר לעשות פה DTCC פיילוט, וגם אנחנו לוקחים אותו, אנחנו מעתיקים, ואנחנו אומרים, הרביעי ליולי, 4th of July, 250 USA, סבבה, USA, אז זה האזור,
שבו לדעתי יהיה איזשהו פיק, אוקיי, איזשהו sell the news, אולי אם אנחנו כאילו רוצים זה יכול להיות כאן, ממש על הירח ב-20 ביולי, הירח החדש לפני, או להגיע יותר קרוב לתוך הליקוי, לתוך הבשר, זה במקסימום הזמן חסד, אז אם אני רוצה להיות מפרגן לעצמי, יכול לעשות משהו כזה, אוקיי? ומכאן אנחנו מתחילים את ה-danger zone, שבעצם ה-danger zone יכול לערוך בערך מהליקוי עד ה-DTCC Go Live Date שלנו, שאולי הפעם הוא לא יהיה sell the news, או שזה כן יהיה sell the news, ואז טיפה אחרי, ואז נצא בבחירות אמצע, אני לא יודע. מה שבטוח, זה שאם אני יודע שזה long, ואז de-risking, כמו שכתבתי כאן, ואז כאן אני יודע שזה חלון אקיומילציה, שוב, אולי אני טועה, אולי אנחנו הולכים לטוס עד בחירות אמצע, בגלל הפאקינג פיילוט של ה-DTCC, ואז זה יהיה sell the news אחד גדול. לא חושב, אבל אולי אני טועה. אקיומילציה, שזה אומר בעצם long, יש לנו מחירה ושורט, שזה שתי עסקאות, אקיומילציה ולונג, ואז אחר כך, פה יש לנו איזושהי תקופה שאני אקרא לה התקופה שהיא הכי לא ברורה, אבל מה שמעניין זה שכאן יש לנו ליקוי ביניים, בפברואר, והליקוי ביניים הזה כנראה או לפניו טיפה, או ממנו אנחנו הולכים לצאת למה שאני קורא לו על סיזן סימן שאלה, או סופר האט זון, אוקיי? סופר האט זון, שזה בעצם מליקוי האמצע המשני עד ליקוי השמש הבא בקיץ, וזה שווה ערך, אם אני מראה לכם, למהלך הזה, מכאן לכאן, אוקיי? או זה שווה ערך למהלך הזה, מכאן לכאן, או זה שווה ערך למהלך הזה, מכאן לכאן, או זה שווה ערך למהלך הזה, מכאן לכאן או מכאן לכאן, כי אני מזכיר שיש לנו משהו קצת שונה שלא היה לפני, שמה שקורה זה, בואו נעבור לגרף קצת יותר נקי, שמה שקורה זה שיש לנו 3 ליקויים, וביניהם כל פעם יש ליקוי ביניים, אז אנחנו לא ראינו עוד דבר כזה אף פעם. אז זה למה אני גם חושב שיש לנו אפסייד שלא ראינו עוד אף פעם. אגב, שאת זה כבר הסברנו בסרטונים הקודמים שעשינו פה, בערוץ. כן, כן, אז זה כאילו, בוא נגיד, אני רוצה לעבור על זה יותר במדויק בפרק תוכנית יציאה 3.0, אבל זה בגדול הטיימליין שמראה שבערך נניח מכאן עד לכאן, זה 3 עסקאות, זה עסקה כל, עסקה כל חצי שנה, עסקה כל 5, ואני מאמין שאם אני אמתח את זה עד לפה, אז בערך 5-6 עסקאות, 5-6 עסקאות ב-800 יום, זה סוג האקטיביטי שאני מעוניין לעשות עם השוק הזה, ומי שיהיה מעוניין יותר להבין מה, איך, כמה, זה יהיה בתוכנית יציאה 3.0, שתעלה ליוטיוב בחינם כמובן, בגלל התמיכה של הקהילות, בעזרת התמיכה וכמובן בעזרת בורא עולם, שזה כל אחד מאיתנו, והרצון להיות בנתינה, והנה אני רוצה להראות לכם עוד טיפה על הנפח, בוא תסתכל איתי, תראו, זה הנפח הכי גדול שהיה לנו, שדיברנו עליו, תראו כמה הוא מתגמד לעומת מה שהיה, זה בעצם אומר שמאז ההנזלה באוקטובר, בסדר, היה קצת פה, אבל לא, אין, שוק רפאים. לא היה. שוק רפאים. תראה, זה כלום, אחי, אין לך פה, מה, מפה אני מודד לפה. אחי, 160 יום, רפאים. כן. רפאים, ואנשים בדרמות וזה. ותראו כמה קצת היה צריך כדי בעצם לנער את השוק. כלום, הם לא הצליחו להביא, תראו מה זה, הם לא הצליחו להביא בפי 7 יותר נפח, הם לא הצליחו להביא ירידה כזאת שהייתה. אז זה משהו שחשוב לשים לב, כי אנחנו רוצים, וזה אני אגיד את זה באמירה קטנה, רק לפני התוכנית יציאה 3.0, אנחנו רוצים, ואני מסכים זה עם ווטר זבב, הוא גם מדבר על זה, אחד המורים שלי, אנחנו רוצים מבחינתי באזור הזה של אוגוסט, כאן, לעשות שנייה חושבין לגבי איזה פרויקטים אנחנו מחזיקים. לראות מה הם עשו עד עכשיו, לראות איך הם גם מגיבים לתוך הליקוי, חשוב מאוד. לבחור, שוב, יכול להיות שזה קצת ללחוץ על ההדק מהר מדי, ופה כל הפרויקטים האלה הולכים לעשות את מה שרצינו שהם יעשו לפני שנתיים, אני לא שולל, אבל באותה נשימה, אני נגיד לצורך העניין היום, מעדיף להחזיק צ'יינלינק, או קנטון, או אונדו, מאיוטה וקספר. אתה מבין? אז זה לא הגיוני מבחינתי, שאם יש לי נכס כמו ולו לצורך העניין, שהוא סיכון יותר גבוה, מבחינתי נניח, לא באמת, אבל
או אלגורנד, מבחינת ביצועים על הפנים, אז אני אומר, לא צריך עוד כאלה, כאילו מספיק שיש לי כמה גוססים כאלה, אני לא צריך עוד. אז אם לצורך העניין אני מגיע פה לברייק איבן, שזה יהיה ביצועים מאוד גבוהים, אבל יכול להיות 300%, 400%, אני מקווה, אני מגיע לברייק איבן, אני חד משמעית הולך כנראה למכור את רוב, אני אשאיר איזה 20%, כי כבר ראינו, כבר עשינו, כבר זה, את רוב האיוטה, את רוב הקספר, את רוב הקוואנט שלי אני לא אחזיק יותר, כאלה. תראה, זה תלוי גם בביצועים שלהם, זה גם תלוי בביצועים שלהם. כן, אני תדע לך ברמה האישית, אני לא מעריץ של קוואנט. כן, אני זוכר שדיברנו על זה קצת כשנפגשנו. לא מעריץ שלו, יש לי אותו, ואני חושב שאני אפטר ממנו. שוב, אני אשאיר אולי בשביל הספורט, אבל כאילו איזה 10 מטבעות בשביל הטאץ'. כן. למקרה שטעיתי והוא יהיה ביטקוין, ואז הוא יגיע ל$20,000, ואז אני אגיד סבבה, אבל כאילו, אם אין להם מונופול, הם לא יגיעו ל$20,000. כן. זה לא, כל הפונקציה הזאת היא לא זה. טוב, יפה. אז תקשיב, זה היה המיין, מה שרציתי לדבר עליו, בוא תיתן אתה, אחר כך יש לי מלא סרטונים לשתף. יאללה, סבבה, פגז. רגע, אז בוא נראה איך אני לוקח פה את המושכות. בוא ניתן פה, יאללה, יש לנו את זה. רגע, תגיד לי שאתה רואה. אתה רואה? אני רואה, כן. יופי. רגע, בוא ננסה להקטין פה אותנו. יאללה. כן, מעניין יכול להיות שזה קצת יחפוף עם מה שיש בסרטונים, אבל זה לא משנה. אז זהו, אני אגיד לך את האמת, אוקיי? אתה, אם אני רגע מסכם אותך, אז אתה כן חושב שתהיה לנו פה איזושהי עלייה קלה לכיוון הקיץ, ואז נבחן אותה ביולי-אוגוסט, נראה מה קורה, ומשם אתה כן מצפה לאיזושהי ירידה חדשה, חזקה, אם נניח מסתכלים על הביטקוין, אז לנמוך חדש. לא חייב נמוך חדש. אני לא רואה חייב. עדיין שבועיים, שלושה יותר בינוניים, עד אזור ההתחלה של המונדיאל, כן. ואז אני מסתכל על האמצע יוני עד אמצע יולי, כאילו כזמן עניין, אני כבר חצי שנה אומר את זה, כן. אני חושב כזמן עניין, אולי יהיה לנו ורסיה שממש לתוך אוגוסט, ואז דווקא יולי יהיה הרבה יותר מעניין, יכול להיות, אבל לא חייב להיות כאילו שיא חדש לשום דבר, אז מבחינתי יכול להיות XRP ל-2.4, ו-we call it a day, אני גם הולך לעשות די-ריסקינג במחיר הזה, אין לי שום בעיה, לא אכפת לי כבר, וזה נדבר על זה בתוכנית יציאה 3.0. אממה, מבחינת אחר כך אנחנו נרד, ולא חייבים לעשות נמוך חדש, אבל תחשוב ביטקוין מגיע ל-96, ואז יורד חזרה ל-68, אתה מבין? כן. כאילו זה לא חייב, ואנשים דווקא זה הקטע, שאנשים יצפו לאיזה נמוך חדש, ולא ייתנו להם, או שיתנו להם, נגיד איזה 52 ל-24 שעות, כן. שבתוכם 4 שעות יהיה אפשר, ואחר כך זה יהיה וויק, ואחר כך הוא כבר יהיה מעל 60, כאילו באותו יום, כן. ואז אתה מאופס, ומשם דשדוש ויציאה מאוד אגרסיבית, כאילו זה יהיה משהו לא בריא. כן. אגב, אם אני עכשיו אתן לך זה, אם אני מסתכל על התזה המלאה כרגע, שוב, זה לא אומר שזה מה שהולך לקרות, אז ירדנו, הדשדוש, ואז יהיה לנו בבחירות אמצע, יהיה לנו פייק פאמפ, אוקיי? sell the news גם, זה מה שאני חושב, שכמו ש-XRP אז עשה 300% ביום ב-2023, אז יכול להיות לך גם, ירדת חזרה ל-1.3, עוד פעם יציאה ל-2.4, זה נראה טוב בבחירות, יורד, ואחר כך דשדוש, ואז פברואר, ליקוי, ואנחנו יוצאים לאקסטרווגנזה. זה נראה לי הסצנריו הכי מאתגר והכי מתגמל. מעניין. זה אני חושב. אוקיי, אז תראה, אז אני אתן לך רגע את הטייק שלי, כי מקודם שדיברת על ווליום, האמת שברמת הווליום אני מסכים איתך, הווליום באמת לא נראה ממש משמעותי יחסית לבר מרקט, הנה נניח תראה מה קרה פה בתחתית של 2022, ותראה מה קורה פה. אבל אני הולך להראות פה כמה דברים, שדווקא אותי באופן אישי כן פתחו קצת הראש, וכן גרמו לי להגיד וואלה, אולי עושים עלינו פה עוד איזשהו משהו. והאמת שזה לא מתחיל ונגמר בגרף של הביטקוין, אני דווקא אתחיל... אתה צודק, אגב, זה נכון. אני התמקדתי בביטקוין, רציתי להראות ביטקוין, אבל זה נכון, זה ממש לא נגמר, והנה אתה עושה את זה. אז זהו, אני רוצה דווקא להתחיל בטוטל 3. מי שלא יודע, אוקיי, למרות שכבר עברנו על זה,
הטוטל 3 זה בעצם גרף של כל שוק הקריפטו, חוץ מביטקוין ואיתריום, אוקיי? עכשיו, מה שאנחנו רואים כאן זה איזשהו משולש אקיומילציה שאנחנו נמצאים בו במצב, אגב, בדומה למה שאני הצגתי, אני רק אתן פה איזשהו תזכורת לסרטון הקודם שעשינו, עם הפייק-אאוטים שעשו לנו בכל תחתית אפשרית, שתמיד גילחנו פה מתחת לרמת תמיכה הכי חזקה שהייתה, גילחנו פה למטה וכולם חשבו, אנחנו ניתקע פה ונמשיך לרדת, ובסוף תראו מה קרה. כנ"ל גם פה, כנ"ל לדעתי גם מה שהולך להיות עכשיו, ואם אני לא טועה זה גם היה אפילו מוקדם יותר, הנה בבקשה. זה היה אפילו מוקדם יותר בטוטל 2, אז בחזרה רגע לטוטל 3, זה היה שנייה רק בריף קצר על מה עברנו שיעור שעבר, יש פה איזושהי רמה מסוימת, שכמו שאתם רואים, לא אוהב לקרוא לזה משולש התכנסות, זה משולש, אבל לא בדיוק משולש. בכל אופן, כאן היה את הפייק-אוט, אוקיי? כאן היה את הפייק-אוט, היה פעמיים, שימו לב. ירדנו, כולם כביכול חשבו שהדבר הזה הולך להיראות ככה, כל המנתחים הטכניים כביכול, ואז כביכול ירדנו, ראינו שאנחנו עולים חזרה, ירדנו שוב פעם מתחת ופתאום בום. עכשיו, את הדברים האלה אתם רואים בדיעבד, כי כמו שאמרתי... זה שבועי גם, זה בדיוק, הכל הולך להיות נרות שבועים, כל מה שאני הולך להציג עכשיו. אגב, את זה אפשר לראות רק בדיעבד, כי באותו רגע אנחנו חושבים שזה ככה, ונגיד ככה, הנה. ככה, ובוא ניקח פה, וככה. אתם מבינים? אבל בתכלס, בדיעבד, אחרי שאנחנו רואים מה יצר כל הדבר הזה, אנחנו רואים את העליות המטורפות שהיו, ואז אנחנו יודעים לבוא ולהגיד שבעצם המשולש תמיכה הזה, הקו תמיכה הזה, הוא בעצם פה. כי הנה שימו לב, נתקענו בו כאן, קפצנו, ירדנו מתחת, קפצנו, ירדנו מתחת, פה היה הפייק-אוט הכי גדול, ואז עלינו, בדקנו אותו שוב פעם, עלינו, כמעט בדקנו אותו, עלינו, נגענו בו, ובאמת סגרנו כביכול מתחת. זה אפילו, אתה יודע... אגב, אם זה לפי הדפוס כעיקרון חוזר, אז זה אומר שבאמת יש לנו כאילו איזה פיק, הפסקה ודאבל טופ. ואגב, זה מעניין. בדיוק. ואגב, גם בוא נשים לב שזה לא בדיוק סגירה מתחת. זאת אומרת, הקו הזה באותה מידה גם יכול להיות קצת ככה. ואז וויק הרי, מי שמכיר קצת ניתוח טכני, וויק, סגירה של וויק מתחת לקו תמיכה, זה לא בהכרח שבירה שלו, אבל שבירה שלו מתבצעת כאשר אנחנו סוגרים נר שלם מתחת לוויק. ולכן, לא הייתה פה באמת עדיין שבירה, כי שוב אני גם יכול לסמן את זה ככה. ואז הנה, מה נגיד? אתה מבין? אבל בכוונה רגע אני אשאיר את זה פה, כי ככה זה נראה לי מדויק יותר. בכל אופן, גם יש לנו פה נקודת תמיכה מאוד מאוד חזקה, של אני לא ציפיתי שנשבור מתחתיה, והנה כמו שאנחנו רואים, רק נגענו בה וקפצנו כלפי מעלה. ואם אני לרגע, אוקיי, משווה את עניין הווליום, מה שאתה הראת הוא נכון לגבי ביטקוין. אבל זה לא נכון לגבי האלטים, כי אם תשים לב, אתה תראה פה את הווליום המאוד מאוד נמוך שהיה פה לאלטים, בבר מרקט, ולעומת זאת, תראה איזה אקיומילציה מטורפת קורה פה. במחירים שהם כביכול על הנייר גבוהים יותר, מצד אחד. שזה נראה טוב מאוד, אגב. בדיוק. זה כאילו מה שאנחנו... אבל מה זה אומר? אז זהו, אז עכשיו, אוקיי, תן על הפליפ. כן. זה ההתחלה, אנחנו עכשיו בהתחלה של הפליפ בעיניי, עזבו רגע את כל הקשקושים מלמעלה, זה כבר היה נכון לשנה שעברה, אני אולי אשנה את זה בעתיד. בכל אופן, עכשיו, תראו, אני רוצה גם לסגור פה עוד איזושהי פינה קטנה, סבבה? אחרי שדיברנו על הווליום, דיברנו על המשולש, על הפייק-אוט, יש פה עוד איזשהו מה שאני רוצה לדבר עליו, בנוגע לעניין הזה שתמיד אפשרי. מה הכוונה? תמיד אפשר לבוא ולהגיד, הנה אנחנו ראינו פה את הדבר הזה, אנחנו כביכול ירדנו מכאן, עלינו, אנחנו מדשדשים כאן, לא מצליחים כביכול להתעלות מעל הקו תמיכה שהפך כביכול להתנגדות, נרד לפה, אולי נעלה שוב פעם, ואנחנו נרד נמוך חדש. עכשיו, אני יודע שגם הנמוך הזה טיפה מוגזם, זה לא הנמוך שאנחנו נרד אליו בעיניי, אבל בכל אופן, אגב, במידה, ורוב האינטרנט טוען וחושב שאנחנו הולכים לראות ביטקוין פה. כאן. באזורים האלה. להגיד לכם את האמת, זה יהיה פעם ראשונה שרוב האינטרנט יבדוק, אז כאילו... אז זהו, אני דווקא, שתדע, אני דווקא חושב שלראות ביטקוין פה, זה בדיעבד כמו לבוא ולהגיד, אנחנו נראה על סיזן ב-2025. ככה אני רואה את זה.
יכול להיות שאני טועה. וזה מה שגם, כן, אני גם אמרתי. זה לא הגיוני שכולם יודעים מה הולך לקרות. בדיוק. ומעבר לזה שהרוב תמיד טועה, ואנחנו גם לא סומכים רק על זה, אבל מה שאנחנו רואים פה, ומה שאתה הצגת מקודם בגרף הביטקוין מבחינת הווליום, זה הפכים גמורים. עכשיו, מעבר לזה שזה הפכים גמורים, זה בא ומסמן לי משהו נוסף, שזה מרמז לי שאולי אנחנו כן נוכל לראות את ביטקוין בנמוך חדש, אנחנו אולי כן נוכל לראות את ביטקוין עושה משהו כזה, עושה נגיד, סתם, לא יודע, בסדר, נניח נעלה פה, ניתקע ב-89, ואז נרד לבדוק רגע את 56, שוב, זה יכול להיות רק ל-4 שעות, ל-24 שעות, whatever, ואז נעלה, אף אחד כביכול יספיק לקנות, ומאותה נקודה אנחנו כבר בשיא חדש. שוב, זה לאו דווקא מבחינת הטיימינג, זה בדיוק הזמנים, אבל באופן כללי, זה משהו שהוא אפשרי, אבל זה לאו דווקא אפשרי מבחינת האלטים. כי אם נניח אנחנו נסתכל על מטבע כמו XRP, בעיניי הדבר הזה זה הדבר הזה. זה מה שאני חושב. ככה אני רואה את זה, ונכון, מצד אחד, אנחנו פה ב-2022, אנחנו קרסנו מ-1.9 עד ל-0.27, עלינו, שוב, סתכלו את האקיומילציה, האקיומילציה פה מאוד מאוד דומה לכאן. יש פה איזושהי אקיומילציה, תכף אנחנו נראה איזשהו פיצוץ למעלה ב-XRP כמו שאמרנו בקיץ, נראה אותו מגיע כביכול לגבוה מקומי חדש, ואז אולי הירידה בהחלט תהיה לאזורים הקיימים היום, אוקיי? ואולי אפילו, כמו שאתם רואים כאן, יש פה איזשהו וויק כזה קטן של, שוב, אמנם זה נראות שבועים, אבל אני מניח שאם אנחנו נרד לרזולוציות יומיות, אז יש מצב שהוויק הזה היה זמין רק לאיזה יום-יומיים, בסדר, לרכישה, אבל הוויק הזה הוא כביכול אפילו יורד טיפונת מתחת, במקרה שלנו, ל-1.2. זאת אומרת, אם אתם שואלים אותי, ונניח אני צודק, וזה הולך לראות אותו דבר, אז אנחנו הולכים לראות איזשהו משהו כזה אפילו אולי, בסדר? לאזורים האלה של לפני ה-10 באוקטובר, אולי אפילו לכאן, לאיזה 2.9, 2.8, ואז אנחנו נראה איזשהו בלק סואן איבנט, כנראה ספטמבר, אוגוסט, whatever. בדיוק, רק אחר כך יהיה הדפסה. בדיוק. לא אמרתי את זה, אגב, אני אגיד אני רק יפה אחרי שמבחינתי, הרן הגדול יותר של המטבעות שאנחנו מחזיקים יגיע, אחרי שעל הבמה העולמית תהיה קטליסט, שמצדיק הדפסה של כסף. כרגע יש את המלחמה, השאלה היא מתסנים, אבל אנחנו, בוא נגיד, הקוביד היה ברור שזה כאילו, הם הולכים להדפיס מלא כסף, אז כאילו, עדיין זה לדעתי לא כל ברור כמו בקוביד. נכון, אני מסכים איתך לגמרי. אז בחזרה שנייה למשפט אחרון ככה על הדבר הזה, יש מצב שאנחנו בהחלט נראה איזושהי קריסה מטורפת לפה, ונראה איזה וויק שמגיע לפה, ורק אז אנחנו נעלה. זה משהו שהוא כמובן אפשרי, אבל אני חושב שבהכרח שאנחנו מסתכלים על הגרף של הטוטל 3, מה שהראיתי מקודם, לעומת הגרף של XRP, ועם ענייני העבר שהיו לו, אני לא חושב שאנחנו נראה נמוך חדש, ונכון, אני יודע שמסומן לי פה 0.7, 0.8, מסומן כי שוב, הכל אפשרי, תמיד הדברים האלה אפשריים, אוקיי? אבל גם תמיד אפשרי מבחינת הגרף לבוא ולהגיד, תראו ב-2017, תראו איזה שטח קנייה מטורף XRP השאיר כאן, אז אולי אנחנו נרד לפה, אבל בואו, זה לא ריאלי, בעיניי זה לא מה שיקרה כאילו בחיים, ואם זה קורה אז אנחנו בבעיה לדעתי, אבל גם הוויק הזה, הדבר היחיד שאני יכול לבוא ולהגיד, וואלה, אני חושב שבאמת יש לו איזושהי סבירות מסוימת, זה שאנחנו מנקודה כזאת, או אולי מנקודה גבוהה יותר, אנחנו נראה איזשהו וויק שיגיע לאזורי הדולר. זה בעיניי הדבר היחיד, וזה גם במידה, וביטקוין הולך ליצור נמוך שפל משמעותי חדש. אני לא חושב שהדבר הזה הולך לקרות, אני חושב שכבר ראינו את התחתית ושזאת הטעיה של כולנו. דבר נוסף שרציתי להראות, ועליהם אני טיפה ארוץ מהר יותר, זה הגרף של others לעומת ביטקוין, אוקיי? בדיוק, עכשיו תראה גם את הנפח פה, אותו דבר. בול, תראו את הנפח, זאת אומרת, האקיומילציה שהייתה פה, זה טוב. היא מטורפת, לעומת, זה טוב. תסתכלו מה קורה בגבוהים, טוב, מכאן באמת אנחנו רואים פה איזושהי, הרי ווליום לא מסמל על עלייה או ירידה, אלא הוא מסמל על החלפות ידיים ובלגן בשוק מבפנים. עכשיו, פה בהחלט היה החלפות ידיים ובלגנים, כי וואלה, המוסדים אמרו ובאו, טוב, יש פה מחיר יחסית גבוה, בוא נתחיל למכור. וכולם חשבו שאנחנו נמשיך לעלות מפה. זה מה שנקרא, זה בדיוק ההחלפות ידיים. ואז הם התחילו להוריד את המחיר, ופה אתם רואים שיש שקט, יש פשוט דממה בשוק מבחינת הווליום, כן? שימו לב לווליום הנמוך, אבל מאותו רגע שאנחנו מגיעים לאיזשהו מחיר מסוים, כאן התבצעה המחירה החזקה האחרונה,
שהורידה אותנו גם ל10 באוקטובר, ושימו לב איזה ווליום גבוה, אגב, אני חושב שזה הווליום כמעט הכי גבוה שהיה אי פעם. כן? זה הווליום הכי גבוה שהיה אי פעם. שתי הנרות האלה זה שמסמל פה החלפת ידיים רצינית מאוד לכיוון ה10 באוקטובר, וירידה של כ-70% של האדרס אל מול ביטקוין, והווליום השני זה כבר אקיומילציה. והנה אנחנו גם רואים פה עוד איזשהו ווליום חזק מאוד, שהוא, שוב, אמנם לא בגבוהים של תמיד, אבל אם אנחנו נשים לב לענייני עבר, אז הווליום הזה הגיע באמת רק ברמה ההופכית של הסיטואציה שאנחנו נמצאים בה היום. הנה, שימו לב, זה אותו גובה, אוקיי? אותה כמות החלפת ידיים בערך, באזורים האלה, של למכור בגבוה. אז פה הם כביכול קונים, מתחילים לקנות בנמוך. אז ככה אני רואה את זה, וזה מבחינת האלטים. אוקיי, עכשיו, דבר נוסף בקצרה שאני אעבור עליו, זה איזשהו משולש התכנסות שיש לנו כאן. שוב, דיברנו על זה, וויק לא מסמל שבירה. וויק זה בסך הכל לקיחה של נזילות. כן, זה מניפולציה. לגמרי. אז שימו לב מה קורה לנו כאן. עם כל הירידות וההפחדות שממש בימים האחרונים, בעודנו מצלמים את זה, קורות בביטקוין, קורות בזה, האדרס לעומת הביטקוין פשוט אימתו פה איזשהו קו שישמש כהתנגדות והפך לתמיכה. שימו לב, את הקו הזה. מצד שני, אבל מה שחשוב כן להגיד, שוויקים בדרך כלל כן ממלאים אותם. לגמרי. אז כאילו זה משהו שהוא טכניקת מסחר מעולה. לגמרי. אם סתם תסתכל אחורה, אם תמצא איזה משהו כזה, אתה תראה שמילאנו אותו. לא, אנחנו תמיד אנחנו ממלאים את הזה, אין ספק. ולכן כן יהיה מעניין, עכשיו ספציפית אנחנו מדברים על הוויקים, זה תמיד יפה לראות כמה זוויות יש לטכניקל אנליסיס. אם אתה מדבר על הוויקים, יהיה מעניין לראות אם אנחנו נמלא אותו, את זה. כי וויק כזה זה בלק סוואן. אני אגיד לך, אבל מה הקטע? זה לא לאט למטה בהדרגה, זה יהיה עוד וויק שיקח את הוויק. אני אגיד לך מה הקטע, הוויק הזה הוא לא סתם וויק. למה? כי זה וויק... מה זה, אוקטובר? זהו, זה ה10 באוקטובר כביכול, אבל הוויק הזה הוא לא סתם וויק. ולמה הוא לא סתם וויק? ובהסתכלות שלך בעיניי נכונה למשהו כזה. אבל, שים לב, ה10 באוקטובר לקח אותו. זאת אומרת, שהוויק הזה כביכול, מילה לנו פה, העבר, אתה אומר. בדיוק, הוא כבר לקח לנו מנחלת העבר את הנזילות שהייתה צריכה להילקח, נכון. ואני לא רואה סיבה אמיתית. שוב, תמיד יכול להיות בלק סוואן, תמיד יכול להיות זה. יכול להיות לך, נכון, לא חייב להיות, זה מה שאמרתי, לא חייב להיות כאילו טווח, אלא פשוט עוד איזה וויק, אתה מבין? כן, לגמרי. זה בלק סוואן אני אומר, אם יהיה בלק סוואן זה מאוד יכול להיות שהם ינגסו שם עוד הפעם. לגמרי. אז שוב, ואם אנחנו גם מסתכלים עכשיו רגע במיקרו על המשולש הזה, עדיין לא שברנו אותו באופן רשמי, יש עוד 3 ימים לסגירת נר שבועי, וגם אנחנו נרצה לראות שאולי הוא סוגר מעל הוויק הזה, ולפחות שיסגור מעל הקו התנגדות הזה פה של המשולש, אבל בכל אופן, אנחנו נראים טוב. אנחנו נראים טוב מאוד, ומדובר פה על האלטים. שוב, זה אדרס אל מול ביטקוין. אז זה מה שאנחנו, זה ברמה הזאת. גרף נוסף שאני אראה פה, זה מה שאני רוצה להראות. אגב, כל מה שאני מראה פה, זה למה יש סיכוי שהאלטים מצאו תחתית. זה לא למה יש סיכוי שביטקוין אולי לא ירד לנמוך חדש, זה למה יש סיכוי שהאלטים בהכרח מצאו כבר את התחתית שלהם, ומי שלא יקנה עכשיו, ככל הנראה הולך לפספס את ההזדמנות הזאת. אז אם אנחנו נלך רגע לגרף של, בוא נראה כי אני על אנגלית, BTC USD, ואנחנו הולך על הקריפטו בשביל להראות רגע את כל הזה בלי ווליום, כי ווליום זה טיפה פחות רלוונטי וכבר סיקרנו את זה מקודם. אנחנו נראה שלאורך ההיסטוריה, ביטקוין תמיד מצא תחתית בטופ הקודם שלו, בערך, שוב, בערך, אוקיי? אז הנה, היה לנו פה טופ, היה לנו פה מהטופ קריסה של 73%, עלייה מטורפת, וכמובן שמצאנו את התחתית, אמנם פעמיים, שאגב, הדבר הזה מאוד מזכיר את הסיטואציה שיש לנו היום בשוק, אם תשים לב, וכמו שאמרנו, הדבר הזה אפשרי. הוויק הזה הוא אפשרי. הנה, זה וויק שכביכול עשה נמוך חדש בביטקוין, אוקיי? אבל, שימו לב מה קרה. אתם מבינים? אז עכשיו אנחנו כביכול נמצאים אולי באיזשהו אירוע, באיזשהו מצב שדומה לדבר הזה, ואגב אין לי ספק שאחרי זה אנחנו נראה את הדבר הזה, אמנם לא ב8,000 ומשהו אחוז, אבל אין לי ספק... אני חושב שיכול להיות 8,000, אבל לא לביטקוין. כן, לא, זה אין ספק. מהתחתית של פרויקטים שנמצאים עכשיו ב90% הנחה, יכול להיות. אין ספק, ואגב, עכשיו כשאני מסתכל על זה, אנחנו רואים בדיוק את אותה תבנית שקרתה אז, קורית פה.
קורית לנו עכשיו בימינו אנו. כעיקרון זה הבולרן שכאילו יותר מעניין לחכות אותו, כאילו הוא היה הרבה יותר אגרסיבי. כן, כן. 2017 הוא היה באמת תכלס הבולרן הראשון לשוק בהרכב מלא. כן. וזה, הדבר הזה, ההתנהגות הזאת, זה בדיוק מה שאנחנו רואים עכשיו. פשוט, שוב, זה טיפה התנהגות גדולה יותר מה שהיה שם, אבל זה ממש אותו דבר. זאת אומרת, עכשיו אנחנו פה, אנחנו עכשיו הולכים אולי, נניח, אחרי איזשהו טופ כזה קטן פה ב-87 או 84, אני עדיין חושב שיש פה איזשהו חלל שצריך למלא, אז לאחר שנמלא את החלל הזה, בעיניי, אנחנו הולכים לראות את הדבר הזה, ואנחנו הולכים לראות אולי ירידה לפה, לאזורי נניח 67, אוקיי? בדיוק. איזשהו למעלה, איזשהו למטה, עוד ניור, אולי אפילו גבוה חדש באזורי ה-92, ואז יש סיכוי באמת שאנחנו נראה וויק שמגיע ל-56-7, הגיוני מאוד. אגב, גם ה-56 יש פה אזור מאוד מאוד משמעותי שעדיין לא נלקח, אוקיי? אז אם אנחנו נסתכל על זה ככה, ורגע אני אעביר פה את זה הנה, כבקוב רגיל, אז זה נגיד, פה הייתי מצפה לראות את הוויק הזה, אוקיי? ואגב, בעיניי סבירות גבוהה מאוד שאנחנו פה קולים יפה, כי שוב, זאת הייתה מניפולציה, אנחנו רואים את מה שהיה פה בעבר, והנה, גם ב-2022 מצאנו תחתית בטופ האחרון של ביטקוין, ואנחנו גם בעתיד נוכל להסתכל בדיעבד אולי, ולראות שבהחלט מצאנו תחתית באזורי הטופ האחרון של ביטקוין ב-2021. ודבר אחרון וקצרצר שאני הולך להראות פה, זה שאנחנו נלך לגרף פה של ביטקוין הרגיל שלי, והנה בבקשה, גם אני סימנתי לכם את זה פה בדיוק, את ההתנהגות מחיר לדעתי באחד מהסרטונים הקודמים שלנו, וגם מסומן פה הוויק הנוכחי שאני כביכול אולי מצפה אליו במידה ובאמת נראה נמוך חדש בביטקוין, ואגב, שימו לב לסיטואציה פה שהולכת לקרות בשוק, במידה והדבר הזה נכון, ואנחנו נראה איזשהו וויק שמגיע נמוך יותר בביטקוין, לעומת מה שהיה, מה שראינו בתחתית הנוכחית, אוקיי? בשני בפברואר בערך, בשבוע של השני בפברואר, אז זה אומר, והאלטים כביכול לא יעשו את הוויק הזה, או שהם יעשו וויק, אבל הם לא יעשו אותו לנמוך חדש, אז זה בהכרח מראה על חוזקת האלטים לעומת הביטקוין. מה שרק מוסיף לתזה של others אל מול BTC שהראיתי מקודם. אז אנחנו הולכים להסתכל פה רגע על שתי אינדיקטורים שיש לכולם פה בטריידינג ויו, ולדעתי הם נמצאים ממש כאן, הנה כן, ה-Anchored VWAP וה-Fixed Range Volume Profile, ששתיהם אם אנחנו רגע נשים אותם מהתחתית שמצאנו ב-2022 עד לימינו אנו, אנחנו נראה שהתחתית שמצאנו היא כביכול ממש זלגה פה מתחת לקו התנגדות הכי חזק של ביטקוין לאותה נקודה, ובמידה וכל הברמרק וכל נקרא לזה הדוביים פה, וכל האינטרנט שחושב שאנחנו נרד אפילו לכאן, שאגב על פניו זה נראה מאוד מאוד הגיוני, אוקיי? מבחינת הגרף זה נראה הגיוני, יש פה משהו, יש פה חלל חסר, אין ספק, אבל במידה ואנחנו יורדים לפה, אז בעיניי, שוב, זה אומר שאנחנו שברנו את הדבר הזה, ואם שברנו את הדבר הזה ואנחנו יורדים לפה, אז אנחנו פשוט נעלה לבדוק את זה, או לבדוק את זה, או לבדוק אותו שוב פעם, ואז אנחנו יורדים לכאן, וזה כבר חברים בעיניי לא סביר, אוקיי? זה לא סביר, זה לא סביר, ואם אנחנו נסתכל גם על ה-VWAP, שזה עוד אינדיקטור של ווליום, אז אנחנו נראה שבדיוק, ששוב הוא לפעמים טיפה מאחר, אבל אנחנו בדיוק נגענו פה בנקודת התנגדות, ושוב, במידה ואנחנו שוברים אותה, במידה ואנחנו שוברים מתחת ל$59,000 פר מטבע ביטקוין, ויורדים משמעותית לכיוון ה-40 ומשהו, אז כל מה שהולך להיות פה, זה דבר כזה. דבר כזה. וזה לא סביר, זה לא הולך לקרות. אני אומר לכם אמיתי, אם הדבר הזה קורה, כנראה שכולנו צריכים, כמובן לא ייעוץ פיננסי, וזה רק דעתנו האישית בלבד, מכל סוג שהוא, בסדר חבר'ה, לא ייעוץ, אם הדבר הזה קורה, זה כולם בהלוואות צריך את הבית שלנו לשים על הדבר הזה, ברמה הזאת, אוקיי? לא על ביטקוין ספציפי אולי, אבל בכללי, זה אומר, זה פה XRP ב$0.50, אם זה קורה. ואני לא רואה את זה כמשהו סביר, בעיניי מצאנו את התחתית, וזהו, וזה היה הטייק שלי, אני אמרתי לדעתי את כל מה שיש לי להגיד. מה אני אגיד? כן. אתה יודע. ואגב, זה מאוד מתחבר לשלך, עדי. מה אתה אומר? זה מאוד מתחבר לשלך. כן, תשמע, בסוף אני מאוד אוהב את זה, כי כשעושים את זה עם עוד בן אדם, אז הרי ברור, היו לי פרקים שהשתמשתי בעיקר באינדיקטורים האלה, ואני כבר לא, אתה יודע, אני כבר לא, כל פעם מחליף את הזה, אז זה טוב שיש כל מיני זוויות מבט. כן. אני מרגיש שבגלל שהפרס הולך להיות מאוד גדול,
ואני מאוד מאוד צנוע שאני חושב ש1,000% על התיק מהנקודה הנוכחית, עזבו שנייה מתי קניתם, זה לדעתי סביר, זה מאוד ריאלי, זה לא חצוף אפילו, זה אפילו לא שאני אומר לכם כאילו 3,000%, אני לא, אתה יודע, כאילו, אבל אני כן חושב ש1,000% מהנקודה הנוכחית, תסתכלו על המספר שיש לכם, תעשו פי 10, אני חושב שזה סופר שמרני, כן. ובגלל זה, ועם הפוטנציאל הרבה יותר גדול מזה, שאין צורך להגיד שאם זה יותר מ1,000%, כן, כן. אז מה, אם זה 2,000% מהנקודה הנוכחית, זה בערך מה אתם יודעים? אז יעשו לנו עוד קשיים, כאילו, ואני חושב שאין כמו sell the news טוב ב-go live date של DTCC אחרי הפיילוט, כדי להראות לאנשים שכאילו זה לא מזיז את המחיר. הרי מה בסוף? אנחנו אומרים, לא יודעים מתי יגיע החלטת הזילות הזאת, אבל מה שבטוח שכבר רוצים להגיע להתשה מקסימלית של החומר האנושי, אנחנו כבר די שם, אפשר אבל עוד בהחלט. ולכן הוא אומר שיהיה רגע מסוים שבו יקרה משהו למערכת הכלכלית, ואז הם יקפיאו אותה. דיברתי על זה כמה פעמים בערוץ, זה נקרא אייס 9, זה תיאוריה בחירת, הם יקפיאו אותה. ואז הם יפשירו אותה עם האינסטרומנטים החדשים של בעצם הטכנולוגיה הזו. וזה מה שיכול נגיד לגרום לאיזו קפיצה מאוד גדולה של מחיר שמשאירה הרבה אנשים מאחור או דברים כאלה, וזה גם יכול להסביר לצורך העניין, נגיד DTCC Go Live, המערכת עובדת, אבל בתכלס לא הכניסו עוד דלק למנוע באמת, כי לא צריך את זה עוד, עד שפתאום לצורך העניין, מגיע בלק סואן בפאקינג נובמבר, בבחירות אמצע או משהו, ואז המערכת הפיננסית עוצרת, או באוקטובר, היא עוצרת רגע, ואז זה כזה, יאללה, עכשיו אנחנו מפעילים את זה, זה כבר בא לגו לייב במלא, ותוך רגע, כל השוק משתנה בשנייה. כן. אני כן חושב שגם אם זה לא ביום, בחודש, השוק הזה יכול להשתנות מקצה לקצה, אם זה אומר שאיתריום לא ימשיך איתנו, או משהו אחר, וכאילו פתאום זה או הפוך, אז זה מה שרציתי ככה לדבר עליו. עכשיו אנחנו נראה קצת סרטונים של ניתוח טכני, אני חושב שאיתי דיבר על הרוב הדברים היותר קונבנציונליים שמעניין לעבור, אבל אספתי אותם במילא ואני אמרתי שאני אחלוק אותם. אז בואו נראה רק שאני מדייק בקרלמון, אני חושב שזה זה, סבבה, אז רואים יופי. אז זה לדוגמה איזה אנליזה של פרקטל על הגרף של ביטקוין, שהוא לוקח והוא משלים אותו. אני חושב שעשיתי משהו מאוד דומה, הפרקטל הזה באחד הפרקים שלי בעדכון, זה בעצם הפרקטל שהוא לקח, הוא מראה בעצם, הוא מסמן לנו איפה אנחנו נמצאים מבחינת הפרופורציה, הוא לוקח פרופורציה מ-2023 ומעביר אותה לזה, מעניין, בסדר? כי גם המחירים שזה מגיע, זה לא מחירים גבוהים במיוחד. אוקיי, עכשיו כל פעם אני רואה שאני צריך לעשות share מחדש, סבבה, יש לנו עוד איזושהי אנליזה, זה וייקוף, אגב לא דיברנו על הווייקוף, אנחנו לגמרי בפאזה B, כן. מחכים לאיזשהו ווליום, אז הוא מראה אותנו, הוא מראה למה יכול לקרות, פה בנקודה הזאת יכול להיות איזשהו ווליום מעניין, שייכנס. כן. אגב, זה מאוד מדויק עם גם מה שאני הראיתי, עם העניין של העבר של ביטקוין. זה הראלי שלנו, משהו סימן, זה הראלי לתוך הקיץ, ספרינג, פה עולה הווליום, ואז אנחנו יוצאים בעצם פה לא יהיה הרבה ווליום, פה ייכנס הווליום, ואז אנחנו יוצאים לכזה SOSים, כן. ואנחנו נצא כן, בסוף אחי, כל האנליזות האלה נראות דומה, המטרה אבל זה באמת היופי בניתוח טכני זה לראות כל פעם את הגרף נפרס שונה, אבל בסוף ככל שיותר דברים מצביעים לאותו מקום, אז הנה, הוא בעצם עושה לנו גם איזושהי ירידה, זה אגב, שנכנס בעצם יושב ראש פד חדש. וואלה. אז יש לנו ירידה, זה הטענה, שיש כל פעם ירידה של איזה 80% בשוק, ואגב, אני רק אומר, אם סנריו כזה באמת מתנגן, וווארח נכנס עוד מעט, אז יורד השוק, ואז הוא חייב להוריד ריבית, ואז נקבל פעם. אוקיי? ויותר מזה יכול להיות,
שהשוק ירד וה-DTCC כבר רצים על הפיילוט, יש מלא דברים שיכולים להיות כאילו שהם מעניינים, אתה יודע, הפיילוט הזה יכול להפוך להיות פתאום לא פיילוט די מהר אם צריך, כאילו, כן. ואני חושב שאנחנו כבר מתקרבים לרגע כזה שבו יהיה איזה משהו שהוא לכאורה פיילוט ואז הוא יתחיל לרוץ, זה סוג של מה שאתה הראת? כן, עם כל הפייק-אוטס. בדיוק, בוא נראה את הדבר הזה. מה שחשוב להבין זה שבכל מקרה הפאמפ הזה יגיע, וכל הירידות שאנחנו רואים עכשיו, הן פשוט בדרך כלל ירידות מתפרסות על יותר זמן, ואז זה כביכול מתיש יותר את האנשים, והפאמפים הם נורא חדים וגבוהים. אני פשוט כן חושב שבגלל מה שאנחנו רואים מבחינת, שוב, האינדיקציות שלי עם האזוטריקה, זה שהפעם, נכון, יהיה פאמפים חזקים, חודש, חודשיים, אבל אנחנו נדשדש, נרד ונמשיך לעוד. אז זה, לדעתי, זה יהיה ההפך של מה שעשו לנו עד עכשיו. יכול להיות לנו גם קוביד סטייל איבנט, בין פאמפים מאוד משמעותיים, כמו שהיה בקוביד, וזה משהו שלגמרי יכול להפתיע אנשים, אבל אנחנו באים מוכנים, כי אנחנו יודעים איך השוק עובד, שזה בעיניי לפי הליקויים, ויש לנו פה בעצם את האסימטריה. אתה יודע, לדבר הזה אני רוצה רגע לתת איזשהו משפט על מה שאתה מראה עכשיו. לדעתי, וזה מאוד מחזק גם את זה, לדעתי, אנחנו הולכים לראות איזשהו ניתוק. שוב, את הניתוק הזה אנחנו כבר מתחילים לראות בשברים מסוימים. הניתוק התחיל. כן, הניתוק התחיל, אבל לדעתי הניתוק המשמעותי, ושכולם כאילו פתאום יהיו בוואו, זה באמת ככה, ובאמת זה פתאום כבר לא עובד אותו דבר, זה ב-2027, כי ב-2027 אני מצפה לראות את שוק המניות צונח, ואת שוק הקריפטו עולה. זה בדיוק הציפייה, וזה גם בדיוק המצב שאנחנו נמצאים בו היום. שוב, כמו שרואים פה, ה-S&P 500 והנאסד"ק, תראו אותם overvalued בצורה מטורפת. מה, זה החלום. זה בגדול החלום הוא בעצם... ואז הכסף יעבור. על קריפטו, וכל מה שאנשים האמינו בו בעצם לא עובד יותר. הולך להיסדק. כן. אני לא יודע אם זה, אני כאילו, אתה יודע, זה סצנריו קיצוני לצד טוב, אני מבחינתי פתוח אליו, אבל זה כן משהו שהוא... אנחנו צריכים לראות אותו. כן, בדיוק. צריך להתקדם, אין ספק. XRP לא עשה שיא חדש, אחי, זה 10 שנים, אז אתה מבין, אני כאילו לא... כן. אני כאילו, חלק מהרעיונות שלי מאוד מקורקעים, זה שיש לי חלק משמעותי מהתיק שאני לא אמכור אפילו כאילו בטווח הקצר או זה לא משנה את העובדה שכרגע הביטחון בשוק נמוך, כן. והגרפים, כמה שהם מספרים סיפורים טובים, אני מבין שאני אישית עובד כבר לפי שיטה, השיטה שלי יש לה בקטסטים, וכמו שהראיתי אותה היא עובדת, ולכן גם אם יהיה משהו שהוא שונה, אני עדיין שלם עם לקבל החלטות, ולצורך העניין לעשות די-ריסקינג בקיץ. אין ספק. anyway, לא משנה אם אנחנו נהיה סופר בוליש, יש אגב משהו שאנחנו נדבר עליו בפרק הבא, באוגוסט יש את האוגוסט פלאש קראש בניו מון, שזה קורה כל שנה כמעט, בסטטיסטיקה מאוד גדולה, שבירח החדש של אוגוסט יש קריסה, הירח החדש יוצא בליקוי, אז כאילו, אני אישית מרגיש שכאילו, אני יודע שיש לי כבר שיטה, וגם אם אני אפספס אפסייד, הכל טוב, כי זה לא כל התיק, ועדיין אנחנו ברווח. כן. אז פה כאילו, יש עוד איזה מצג גיאומטרי כזה נחמד, חמוד. כן, הנה, זה הטוטל 2, זה מה שאני ראיתי בקודם. בדיוק, לא נתעכב על זה יותר מדי, זה אינדיקטור אחר, לא זוכר איך קוראים לו, הבלבלה אינדיקטור. עם הקשת של ביטקוין. בדיוק, אנחנו רואים, אוי רגע, יש לנו פה שיחה, אני אוציא אותה במסך, רגע ברשותך אני אכתוב לו 5 דקות. זה בעצם הגרף של הקשת של ביטקוין, זה גרף מאוד מאוד מוכר בדרך כלל, והנה גם הוא מראה לנו שאנחנו כביכול באיזושהי תחתית מסוימת. אני חושב שזה יהיה הפייק-אוט הכי גדול שהם עשו. יפה, אתה יכול לצייר ככה? יפה. זה אתה מצייר לו, זה הסרטון. לא, זה הסרטון. אבל נראה לי אני יכול, אגב. אוקיי, כן, תשמע, זה בסוף מה המטרה? הרי מה זה גרפים? גרפים זה אסטרולוגיה לגברים. כן. עכשיו הנה, גם אתה הראית את זה, זה בדיוק מה שאתה הראית, אוקיי? כן. בסדר? בדיוק מה שאיתה הראה, אין לנו מה, אנחנו גם לא המצאנו שום דבר, בסדר? אני לא המצאתי שום דבר, אני גם לא זה שהמציא את הקטע עם הליקויים, למרות שבתכלס כן המצאתי את זה, כי אנחנו בורא עולם, אז אני זה שברא את הזה, גם אתם, אבל זה מדרון חלקלק. הנה, בדיוק. לכן אנחנו רק צינורות, זה גם מראה לנו בגדול מה שאיתי דיבר עליו, בצורה שונה, בעיצוב שונה,
זה גם דיברנו עליו, זה לא דיברנו עליו, אני רוצה להראות אותו, והוא באמת חשוב. אוקיי. שזה בעצם ה-M2 Global Liquidity Index, אני לא יודע מה הסטינג שלו פה, בטח איזה 100 יום, אבל ה-M2 Global Liquidity Index הוא לא אחד לאחד, אבל הוא כן קורלטיבי במקרו-טרנד, ושימו לב איזה אסימטריה חבר'ה, וזה אינדיקטור, האמת שאני הורדתי אותו מה זה, אני אוסיף אותו חזרה, זה אינדיקטור שכן עובד ברמה יחסית טובה, בואו נראה שנייה... זה כביכול מה שהיה צריך לקרות ב-2025. הנה, גם שימו לב לזה בבקשה. שימו לב לזה בבקשה. אוקיי? undervalued sector, חבר'ה, undervalued sector, שאני באמת רוצה להגיד, אני אומר בצניעות, הפרק של היום, היו פרקים אחרים גם, טובים וזה, אבל פרק עם המון, כאילו מי שרוצה להתחיל להבין מי נגד מי, זה פרק שנותן המון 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 המון, ואפשר רק דרך הפרק הזה להבין לדעתי בין 10 ל-15 וקטורים של אנליזה, שהם בסך הכל מאוד יציבים, ויש אנשים שעל אחד מהם עשו קריירה. כן. כאילו לא חייב ללכת לפי הליקויים, מה שאני מראה לכם עכשיו. זה מה שלי הסיבה שאני התחלתי להתעסק בגרפים זה בגלל הליקויים. זה הביא לי מוטיבציה, כי זה נהיה מעניין. וכמו שאתם רואים, כאילו, we are golden, איך שאני רואה את זה, we are fucking golden, כל התקופה הזאת כאן, it's going to be good, גם אם אנחנו נרד הרבה, אני כן רואה אותנו עושים יופי של ביצועים. כן. וטוב, אני חושב שמספיק. כן, סיכמת את זה יפה, היה מעולה. היה כל כך הרבה ערך, באמת, אני רוצה שוב להגיד את זה, ואני אומר את זה גם כדי לטפוח לנו על השכם, אבל גם כי אני רוצה שכל מי ששומע עד עכשיו, שידע את זה שוב. הערך שאפשר להפיק מהשידור הזה, הוא מאוד גבוה אם אתם באמת רוצים לעשות שיעורי בית, כי אתם בעצם רואים שתי אנשים שמראים לכם כמה צורות הסתכלות, מי שבקהילות יש גם את האינדיקטורים, ואחר כך הראינו איזה כמה וכמה סקיצות, דיברנו על בעצם הבדל בין סקטורים, שזה אנליזה, דיברנו על M2 Global Money Supply, שזה בעצם נזילות, דיברנו על נפחים, דיברנו על וייקוף, דיברנו על כאילו, אז יש לכם פה מלא עולמות להיכנס אליהם, והסיבה שאנחנו יכולים לעשות את זה, קודם כל כי אנחנו רוצים, ואנחנו אינסופים ואנחנו יכולים, אבל חלק לא זניח בכלל, חלק משמעותי מהמוטיבציה, זה גם אתם אלה שצופים, וגם הקהילות הסגורות שכל אחד בווקטור שלו, ובסוף יש הרבה חפיפה בינינו, החליטו שהם רוצים גם לאורך התקופה הזאת להראות איזושהי תמיכה, וזה באמת מבורך, וזה לא משהו שהוא מובן מאליו, כי היינו יכולים לעשות לכם גייטקיפינג, אני לא אוהב לעשות גייטקיפינג, הייתי יכול לבוא ולהראות את הליקויים ולהגיד ככה זה הולך להיות, ולא להסביר, ולהגיד מי שמעוניין, וזה מוכר, אבל זאת לא הכוונה, ויכלתי לבוא, אז זהו, אוהבים אתכם, איתי מילות סיום. תודה רבה שהייתם איתנו, חשוב מאוד לזכור שכל מה שאמרנו כאן זה דעתנו אישית בלבד, בסדר חבר'ה, תסתכלו, זה טוב לקחת את המידע, אבל בסופו של דבר, אתם פה בשביל להקשיב, לראות כי זה מעניין אתכם, אבל מעבר לזה כל אחד צריך לקחת את זה לעצמו ולעשות את ההחלטות שלו, לחקור ולעשות את הבדיקות המעמיקות שלו על הדבר הזה לפני שהוא נכנס להשקעה. יש המון, באמת, חבר'ה, אתם יודעים, עם זה אני רוצה לסיים את הסרטון הזה, עם המשפט הבא. אנחנו נמצאים בימים שמי שיודע להסתכל מקרו זה ימים היסטוריים. למה הם ימים היסטוריים? כי אנחנו נסתכל בעוד כמה שנים בדיעבד על הסיטואציה שלנו היום בשוק, וכל אחד מאיתנו, לא משנה כמה כסף הוא הכניס, הוא יגיד חבל שלא היה לי עוד לשים, או חבל שלא היה לי מספיק את האומץ להכניס עוד. עכשיו, אני לא אומר את זה בשביל שתכניסו את כל מה שיש לכם, ממש ממש לא. כל אחד והתוכנית עבודה שלו. אבל אני כן אומר את זה רק בשביל שתבינו את ההסתכלות מקרו, שאלה ימים שאולי נמצאים בהם ההזדמנות הכי גדולה בכל השנים הבאות שהולכות להגיע, כי המחירים של היום לא הולכים לחזור על עצמם, נקודה. מהרגע ש-XRP... יותר מזה גם איתי, מוסיף לזה, סליחה שאני כותב לך, זה חשוב, זה גם אומר על הדיריסקינג. כן. שאוגוסט יכולה להיות הנקודה האחרונה, שהיה משתלם בה בעצם לעשות פליפ כזה, נכון. ולהיכנס, ואז אתם תרצו דווקא להיות סבלניים יותר, ולא לשחרר את הכסף מהר. נכון, אני ועדי כמובן גם נעדכן בקהילות שלנו, אם אנחנו נעשה את הדיריסקינג הזה, ואם כן אז מתי ולאיזה מטבעות, אז שווה להישאר מעודכנים, ובמיוחד כל מי ששם, תודה רבה, אנחנו מאוד מעריכים את זה, באמת, באמת, ממש מהלב,
וזהו, נראה לי שכל הדברים שהיו צריכים להיאמר נאמרו. תזכרו שאנחנו בימים היסטוריים, זו ההזדמנות הכי גדולה שהייתה כאן, באמת מזה שנים אחורה, ואם אני צריך אפילו זה, הזדמנות כנראה יותר גדולה מהבר מרקט של 2022, לא יודע אם משל 2017, כי סתם XRP נגיד עשה שם 110,000%, קצת קשה, אתה יודע, להשוות את זה, אבל כן. זה האירוע, אוקיי? אתם יודעים מה? זה האירוע, הבר מרקט של 2017, תסתכלו עליו. אני חושב שכפול. כן. שכפול של 2021 כן. כזה, עם צמצום של המטבעות שעולים. כן, כן, ללא ספק, ללא ספק. והוא יהיה טוב, כי הוא יהיה מצומצם, אז זה אומר שבמקום שיהיה לך גם מינים וכאלה, אבל ברור. יהיה בשר לזה כבר, כאילו יהיה לך DTCC Go Live, בטח. וברור שזה וזה עובדים ביחד, ויש לך ETF, ואז כאילו אין מה לעשות. ברור. יהיה יותר רציני, זה גם יישאר יותר גבוה אחר כך, אין ספק שזה מבחינתי הדבר האחרון, ה-last shoot to drop. כן. יאללה, אוהב אחינו, היה מצוין. היה מעולה, ותזכרו שהעליות קורות מהר, הירידות לוקחות זמן, תהיו חזקים ואנחנו כאן איתכם.